יום אחד, אדם חוזר מהעבודה, סחוט, כולו עייף, בשתיים בלילה. בדרך לביתו, פתאום קופץ גמד צהוב ואומר לו, אני גמד צהוב ומטורף, ואני רוצה בננה, אם לא תביא לי, לא יזוז. בלית ברירה, נתן לו בננה והמשיך בדרכו. פתאום, ראה גמד אדום, אמר הגמד, אני גמד אדום ומטורף, ואני רוצה תות, אם לא תביא לי תות, לא אזוז. אז נתן לו תות והמשיך בדרכו. פתאום, באופק, ראה דמות כחולה, הסתכל מהחלון וצעק לו, בטח אתה גמד כחול ומטורף, ומה אתה רוצה? רישיונות בבקשה. סקנדיש! טה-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 ט